פרשננו הצבאי ארז וינר, לילה טוב. לילה טוב. בואו לפני שניגע בעניינים ביטחוניים, נשמע דברים שאומר הערב שר הביטחון אביגדור ליברמן בטקס חילופי המתפ"ש. מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה להתעלם מן האיומים של איראן, שחדשות לבקרים הבכירים שלה מוציאים איומים על מדינת ישראל, מבטיחים למחוק את מדינת היהודים וממשיכים לתמוך בטרור. ולכן אנחנו נעשה כל מה שאנחנו צריכים לעשות, ואני מציע לכל אותם שמנסים לדבר בזכות אותו הסכם נוראי, פשוט לעשות קצת שיעורים בהיסטוריה וכמה הפקת לקחים. ליברמן טיפוסי, גם מאיים וגם עוקץ. ארז, בוא ניגע באמת רגע אחד בסיפור הזה לעומק, כי האיראנים לא מפסיקים לאיים. כמה בכלל ישראל ערוכה לאימות מול מעצמה איראנית? קודם כל, הדבר אולי החשוב המשמעותי זה שמה שנקרא, חשפנו את המסכה. תלך רק שנה אחורה, איראן, היה פה דיבורים רלוונטית, לא רלוונטית, עסקנו בסורים, עסקנו בחמאס, התחיל עם זה, צריך לתת את הקרדיט, שר החינוך בנט, המשיך ראש הממשלה נתניהו, אמרו איראן, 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 בוא נלחם, מה שנקרא, בסטן הגדול, אם נשתמש בטרמינולוגיה שלהם, בראש הנחש, בראש הדיונון הזה, ולא בזרועות שלו, כי להם זה נוח שאנחנו מתעסקים עם הזרועות. ובחודשים האחרונים מה שקורה בפעולות הישראליות, בפעולות שמיוחסות לישראל, אנחנו מטפלים בראש הנחש, וראש הנחש מגיב, ואני חושב שבעניין הזה, האיומים שלהם, בסדר, הם מאיימים. זה ששר הביטחון אומר, תאיימו עלינו, אנחנו מה שנקרא, לא רק לא מפחדים, אנחנו גם יודעים להגיב, יש פה מסר בסדר, ויחד עם התמיכה הגבית שהוזכרה פה קודם של הנשיא האמריקאי, אני חושב שאנחנו יכולים להרשות את עצמנו להיות בטוחים. טוב, אז היה ואנחנו נגררים לאיזשהו אירוע כזה או אחר, ובאמת נכנסים לאיזושהי מערכה בצפון, קצרה, ארוכה. התרחישים די מבהילים, צריך לומר, הם חשופים, הצבא חשף אותם, 1,000 טילים, 1,500 טילים ביום, ועורף שלא ממש ממוגן עד הסוף. איך אנחנו מנהלים את המשחק מוחות הזה? קודם כל, לא מחלקים מסכות גז לאזרחים, והם משתדלים לא להביל את כולם למוות. צריך לכל אחד שיהיה בבית, החדר ביטחון, את המקלט שלו, נקי ומסודר, זה תמיד טוב שיהיה. אבל בעיקר בשני מאמצים שמדינת ישראל עושה בשנים האחרונות. אחד זה מערכת ההגנה האקטיבית. לאט לאט אנחנו כבר הפכנו להיות אימפריה בינלאומית, מכיפת הברזל ועד חטא 3, יש פה מערכות שיודעות לטפל בטילים מאיראן ועד עזה. ההגנה האקטיבית היא מרכיב אחד, המרכיב השני והמשמעותי, והדברים שליברמן מחזקים אותו, זה העניין של ההרתעה. מדינת ישראל משדרת ואומרת, שמענו את מפקד חיל האוויר הפורש, אמיר אשל, ואחרים אומרים, אנחנו יכולים לעשות לכם נזק כזה, שאתם לא מסוגלים בכלל לתאר, שמלחמת לבנון השנייה תהיה צעצוע על ידו, ואל תרגיזו אותנו יותר מדי, אתם תוכלו לפגוע בנו. אנחנו נגן על האזרחים שלנו, אבל אנחנו נפגע בכם ככה, שיהיה לכם חבל. כן. טוב, בקצרה, ניגע רגע אחד דברים של אבו מאזן. אנחנו נכנסים לתקופה קצת מתוחה, מהשישה בחודש ועד ה-15 בחודש, אולי 10 ימים, 12 ימים. בחמאס כבר רוצים שהרמדאן יהפוך לרמדאן אדום, כלומר, רווי בדם. ואבו מאזן הערב, לא פחות ולא יותר, בנאום אנטישמי שאני מניח יתורגם בשעות הקרובות להסתה פה ברשת. קודם כל, ההסתה היא סיפור עצוב, עגום, שמדינת ישראל לכל אורך הדרך, מהסכם אוסלו ועד היום, לא טיפלה בו. ואולי זה הזדמנות, אם אנחנו משנים כל כך מפרדיגמות, כן. בוא נטפל בהסתה, לא רק בזה שדקר עם הסכין, גם בזה שיסית. מה שראינו באמת עם הסיפור של אבו מאזן, אני לא יודע אפילו מכל זה שירת הברבור, אדם זקן, חולה, מתוסכל, לא הביא את העם שלו ואת האנשים מקום. שלו לשום מקום, נכון. רק לקח אותם אחורה, ואנחנו צריכים לטפל בהסתה וצריכים להיות ערוכים, שיהיו עימותים. ארז וינר, תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב.